שבת הזאת אנחנו לקראת פרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו. וראית בשביה שטיפת תואר וחשקת בה ולקחת עליך לאישה. ואהבתה אל תוך ביתך וגילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה. והסירה את שמלת שביה מעליה וישבה בביתך ובחתה את אביה ותימה ירח ימים. ואחר כן תבוא אליה ובעלתה והייתה לך לאישה. והיה אם לא חפצת בה ושילחת לנפשה ומחור לא תמכרנה בכסף לא תתעמר בה תחת אשר היא ניתה. כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה ואחת צנועה, וילדו בנים האהובה והצנועה. והיה הבן הבכור לשנייה, והיה ביום הנחילו את בניו את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן הצנועה הבכור, כי את הבכור בן הצנועה יכיר לתת לו פי שיניים בכל אשר יימצא לו, כי הוא ראשית עונו לא משפט הבכורה. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו וקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. תפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו לזקני עירו ולשאר מקומו. ואמרו לזקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסורר. והורגמו כל אנשי עירו באבנים ומת, וירתה הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. פרשה אחרי זה, כי וכי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת ותלית אותו על עץ, לא תלי נבלתו על עץ, על העץ, כי כעבור תקברנו ביום ההוא, כי קהילת אלוהים תלוי. ולא תתמת אדמתך אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. טוב, בואו נעצור כאן רבותיי ובאמת נתבונן. קודם כל מי שישים לב לפרשיות העוקבות הללו מפרשת ראה, ראה שופטים כי תצא, שבוע הבא כי תבוא, ניצבים. חמש פרשיות מתחילת אלול ועד לראש השנה. ניצבים, פרשה שנכנסים איתה לראש השנה. נשים לב זה משהו מאוד מאוד שונה ומשונה שמתחולל בפרשיות הללו. מה? ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה את הברכה אשר תשמעו. מה, התורה פתאום חלילה שכך מדברים? ראה, אתה מדבר לציבור, מה אתה צריך להגיד בלשון רבים? ראה או ראו? ראה או ראו? ראו? ואיך אתה מציים? ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה את הברכה אשר תשמעו. אשר תשמע. טוב. בואו נעצור פה, נלך לפרשה אחרי זה, אולי יותר טוב. שופטים ושוטרים תיתן? מה קרה? למה לא לכם? בואו נלך לפרשה הבאה, זאת שלנו, כי תצא. כי תצאו, מה נהיה פה? לא תראה בכל התורה רבותיי מה שקורה פה. פרשה הבאה, כי תבוא. אה, ריבונו של העולם, משהו פה לא... פרשה עוקבת פרשה, עוקבת פרשה, עוקבת פרשה. אתם פתאום מדברים איתי בסינית. מה נהיה? ואחרי זה אתם ניצבים היום כולכם. איזה יופי רבותיי, זה טורף. זה חידוש שלי בסייעת השמי, אמרתי פעם. מחודש אלול התורה מדברת אליך בן אדם, אתה. לא מדברת עם הכלל, עם הפרט. אני לדודי. תשמע, אני מדברת איתך. ראה, תתבונן אתה. כל יחיד ויחיד בפני עצמו יתבונן ויראה. הלו, תתבונן על המעשים שלך. תתחיל להיות עירני, תתחיל להיות ביקורתי כלפי עצמך ולנסות לשפר את עצמך, בן אדם. אחים אהובים ויקרים, תחשיבו טוב למה שאני אומר, תזכרו את זה ותחדירו את זה ללב, מתים בסוף. שונאים לשמוע את זה, אבל מתים בסוף. לא אוהבים לשמוע את זה, אבל מתים בסוף. תעשה סלטות באוויר, לא יעזור לך, אתה תמות בסוף. ובסוף תרצה או לא תרצה, אתה תיפגש עיני עינק, עין ועין מול הקדוש ברוך הוא למשפט. לא חרם שתתפוס את עצמך לידיים היום בעוד מועד, בזמן שאתה יכול, ותתבונן על המעשים ותגיע נקי, מסודר, כמו שצריך לעולם הבא. רבותיי, שם אצל הקדוש ברוך הוא אין לפניו לא מקח שוחד, לא מסו פנים, אף אחד לא יכול לעזור לך שם. אין עורכי דין, אין בגץ, שם הבגץ אתה לא יכול לפגוש אותם, הם בגיהנום, הם לא יכולים להגיע. אתה בבעיה, אח שלי אתה בבעיה, אין ערעורים, אין כלום, זה משפט מול הבורא, זה אל אמת, פועל אמת שפעולתו אמת, אין עם מי להתעסק. מה שיכול לעזור לך זה תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. עשה מצווה אחת, השרף שקנה לו פרקליט אחד, פרקליט רבותיי זה סנגור, זה מי שימליץ עליך טוב.
חס ושלום עשה עבירה אחת, קנה לו קטגור אחד. אף אחד מאיתנו לא רוצה קטגורים במשפט ביום הדין. אף אחד, האמינו לי. כשאדם יעמוד רבותיי פנים אל פנים מול האמת, מול הבורא רבותיי, זה יהיה עצוב. אם הוא לא יתפוס את עצמו ויתעשת בעוד מועד, הוא יהיה מסכן לנצח. לא מסכן בעולם הזה שהוא מסכן. כל מסכן שאתה רואה בעולם הזה זה מסכן זמני. הרבה מסכנים התהפכו. מי מסכן? להיות הכי למעלה. השם הוריש ומעשיר. היום הוא היה מסכן, ואתה יכול לראות אחד, תגיד, וואו, איזה מצליח, מחר תראה משפיל אף מרומם, הוריד אותו מדי, מה עלה עד למטה? יש ביטחון בעולם הזה? שום דבר, שטויות ואבלים. היום הוא ראש ממשלה, מחר תראה אותו ברחוב, סתם איש. היום הוא ראש עיר, מחר תראה אותו הולך ברחוב, קונה עגבניות. מסתכל עליו, ראש עיר, רפואה שלמה, מי זה בכלל? יש משהו שאדם יכול להגיד, יש לי ביטחון, היום אתה בריא, מי יודע מחר מה יהיה? הרבה תפילה אח שלי, רפאנו השם ונרפא. מישהו יש לו ביטחון בעולם הזה שיכול להגיד, וואלה, אני חסין, אני בן על מוות. אתם מכירים את האיש הזה? דוד המלך צועק בתהילים, מגבר יחיה ולא יראה מוות. אין גבר כזה, לא היה כזה ולא יהיה כזה. לא יהיה כזה, אין. רבותיי, מעפר באת ולעפר תשוב. העולם הזה, רבותיי, הוא פרוסדור בפני העולם הבא, תקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. העולם הבא דומה לים, והעולם הזה דומה ליבשה. מי שהכין ביבשה מה לאכול בים, יהיה לו בים מה לאכול. מי שלא, לא. העולם הזה דומה לערב שבת, העולם הבא לשבת. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח, מה יאכל? ראה, אח שלי, כדאי לך להתבונן. כדאי לך לפתוח את העיניים. אל תהיה עוור, אל תהיה בת יענה. תכניס את הראש בחול. איי. מה זה מה יהיה? תגיד את המשוגע. רבותיי, אנחנו נמצאים לפני ראש השנה. בו יחדכו רבותיי הדינים של כל אדם, מה יקרה איתו כל רגע נתון במשך השנה הבאה. כל רגע נתון, מה יקרה איתו בשנה הבאה עלינו לטובה. רבותיי, זה יחתך ביום הדין. ואתה יכול לשנות את זה, וזה משהו שזה חסדי השם שאי אפשר לתאר. חודש אלול הוא חודש מבורך שאנשים צריכים לרקוד שיש מתנה כזאת שאנשים נתנו אלול, שזה זמן של התבוננות, של עורו ישנים מתרדמתכם, כמו שכותב הרמב״ם בהלכות שופר, כותב הרמב״ם, אף על פי שהשופר גזירת הכתוב הוא. גזירת הכתוב. למה תוקים בשופר? כי השם אמר. למה? ככה. מה זה למה? זה חוק. אומר הרמב״ם, אבל טעם יש בו. יש בו רמז. עורו ישנים מתרדמתכם. הישנים באבלי הזמן. אנשים ישנים באבלי הזמן. עירייה, ארנונה, מים, גז, חשמל, על המחיה, על הכלכלה, תנובת השדה, לרץ חמדה טובה רוחבה, כל היום בוא נקנה דירה, נחליף את הספה, תחליף את הראש, תחליף ימה, בול. את הראש שלך תחליף. איזה צורת חשיבה יש לך? מה אתה חושב שאת כל החיים שלנו על ספה? יום אחד תוכל לשכב על החול, בן אדם. בלי מצעים, בלי סדין, בלי כלום. בחול סוגרים, הולכים, אחי, ביי. ומי יהיו השכנים שלך את עולאי? תקוות אנוש רימה. הסוף של האנוש, של האנוש, של האדם, זה רימה, זה מה שיהיה איתו. השכנים שלך זה עכברי, זה השכנים. ואל תחשוב שמחת, שרימה בבשר המת, זהו, הוא מת. קשה רימה בבשר המת כמחת בבשר החי. הוא סובן. רבותיי, מרבה בשר, מרבה רימה. אם אדם חושב שכל מה שהוא יעשה בעולם הזה זה לאכול ואשתו, תן לך אח שלי. אתה היום אוכל? אוקיי. רק תדע לך שמחר האוכל נאכל. איך קוראים לזה? גלגל החיים? היום אתה אוכל, מחר אוכלים אותך. כשהבן אדם מת, באים התולעים ואומרים, נברך שאכלנו בשבילו, הם עושים זימות. אתה יודע מה זה? לא חרב. בשביל מי אכלת? שיש ילד תולעים הרבה מה לאכול. כמה תהיה יותר שמן, יהיה להם יותר ארוחה על הכיפה. ומאיפה התולעים באים? אתם חושבים שבאים מהם בחוץ? מבפנים, בתוך האדם יש תולעים. מה שבתוכך יאכל אותך. פעם מישהו בא לרב, אמר לו, הרב, תגיד לי, למה האדם הוא הכי נבחר בבריאה? אמר לו, כי אני הכי חשוב, כי אני אוכל. בהמות, חיות, חיופות, אני אוכל. אמר לו, אוקיי, יפה אמרת. אמר לו, אם כן, התולעת הרבה יותר גדולה ממך. אתה יודע למה? כי בסוף היא תאכל אותך.
מי אותך יאכל? אתה אוכל את כולם, אבל אותך מי יאכל? לא מישהו גדול. תולעים קטנים, שיפרקו את הכל, לא ישירו אפילו כזית. הכל ייעלם. מה תעשה שם? הגוף לא נוענים. אני שמעת שוב אל האלוקים אשר נתנה, אתה צריך לעמוד למשפט. אף אחד לא רוצה לעמוד מול שוקת שבורה ולראות שהוא בזבז את חייו על שטויות ועל אבלים. שהוא חילל שם שמיים, שהוא פגע בקדוש ברוך הוא בחללו את השבתות ואת המועדים, שהוא היה פושע ישראל בגופו שלא הניח תפילין, שהוא חס ושלום עבר על קריטות ומיטות בידין וחי עם אישה בלי טהרת משפחה, בלי מקווה, בלי לדעת את ההלכות, מה זה שבעה נקיים, מה זה כל ההלכות, מה זה האיסורים של קרבה, מה זה פרישה בימי... הוא לא יודע כלום החיים שלו. הוא חי, השם, רבותיי, השם יצילנו, אני אומר לכם, אני לא צוחק, ואני אומר את זה בשיא הפשטות. אם אדם היה יודע מה זה הדבר הזה, לחיות בבית בלי טהרת משפחה, היה מוכן, במקום להיות עם אשתו, שיתחנו אותו במכונת בשר 70 פעם, ולא להיות פעם אחת עם אישה בתומעת נידה. אנשים לא מבינים מה זה הדבר הזה. אתה פשוט לא מבין מה זה איסור של קראת, אין לך מושג בשכל שלך להכיל את זה. היית מוכן שיתחנו אותך 100 פעמים בתוך מכונת בשר ולא לעשות את הדבר הזה. אנשים מספרים לי, אני, אתה לא מתחתן? האמת, יש לי חברה, 7 שנים אנחנו חיים ביחד. מה? 7 שנים אתה חי באיסור? ירחם עליך הקדוש ברוך הוא. אתה מסכן, אתה אפילו לא מבין באיזה, בתוך איזה קלחת אתה מתבשל, אתה מבשל את בשרך, אתה בן אדם לא חושב. אתה לא מבין, אבל אם אתה תלמד וקצת תכיר את התורה ואתה תראה, בואי נה, מה אתה עושה? אומר זוהר הקדוש, לת מסעבו תקיפו בעלמה כמסעבו דנידה. אין תומעה חמורה ונוראה בעולם כמו תומעת הנידה, שהיא שורה על האדם, ואוי ואבוי רבותיי, אנשים לא מבינים מה הם עושים לעצמם. לא מבינים. אם אדם היה יודע מה זה עבירה, היה בורח ממנו יותר מה שבורח מאש. ידו למחתיו יותר מן ההורגו. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אישה עכשיו שומעת אותי שאני מדבר, איך את גברת מסוגלת להחתיא את הבעל שלך? יש נשים שלא רוצות ללכת למקווה. איך את תעמדי לפני הקדוש ברוך הוא יגיד לך, גברת חי בקריטות? מה תעני לקדוש ברוך הוא על בנים שהבאת בני נידה? שהזוהר הקדוש אומר, מסכנים הילדים האלה. אלה הילדים הכי חצופים שבדור, והם מסוגלים לעשות כל העוונות שמעולם. מי יקבל את כל העוון של הילדים האלה? ההורים האלה. אולי אתם בני נידה, אתם לא נורמלי. אני עוד לא מדבר כבר, אני לא מדבר כבר על, על העבירה עצמה. אני מדבר על השלכות ממנה לאן זה מגיע. לא, מקווה לא נקי. מקווה לא נקי. ואיך הבריכה? נקי, אה? כמה אנשים יש בבריכה וכמה יש במקווה? זה אפילו לא פרומיל, אני לא מדבר על אחוזים. מתי מחליפים מים בברכה? אתה יודע איזה גודל הברכה, מי יחליף? הוא יצטרך למכור את המכנסיים שלו. מה עושים? שמים עוד חלור. מה יש בפנים? אנשים צריכים שירותים, אתה חושב שהוא הולך? מה אני מחי? כל טוב, והוא בינתיים משתבח שם הולד, מלא את הברכה, הוא דואג לבעל הבית. אתה דובל בתוך שתן, בתוך מי יודע מה, בר מינן, כל הגיהנם של העולם. דם, צפרדי, עקינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה חושך, מכת בחורות. הכל בפנים. והוא אומר, בריכה, בריכה, ובריכה נקי. במקווה מחליפים כל יום מים. איפה יש בריכה כזאת, תראו לי אותה. מבריק. בדיקות של מקווה שנעשות מטעם משרד הבריאות, אבל שעושים אותם בתוך, בתוך הבריכות. המים קשירים עד כדי כך שירויים לשתיית אדם. זה היה הממצאים. אתם בלבלים לי את השכל. איפה האימהות שלנו עליהם השלום הגדולות שהיו מקווה כמו היום? זה לא מקווה, זה בית מלון. קרמיקות, פנים, חדר איפור, מראות, איפה? רבותיי, היו טובלות בקרח, אין מקווה, בנהר. יודעים איזה פחד? תחשבו על זה, אישה צריכה להגיע לאיזה מקום, לרדת לתוך הנהר, מי יודע מי יצא לה משם, מה, בחושך. אסור לטבול ביום, צריך לטבול בלילה. פחד עם מי? היה בארצות של אירופה שוברות את הקרח, טובלות בתוך הקרח. זה האימהות שלנו. מי הייתה חיה עם בעלה בייסור? אוי ואבוי. ומה הולך? תגידו לי, מה הולך? מה השטויות שהכניסו לאנשים בראש? יש אנשים מגמתיים שרוצים להעביר אותך על דעתך ועל דעתך. זה לא נקי? מה אתה מבלבל לי את השכל?
מה אתם קשקשים? בדקת, ראית, את ראית, היית פעם, תסתכלי. היום עושים, לא היה דבר כזה מעולם, רבותיי, עד לפני 150 שנה דבר כזה מקווה חם. כל מקוואות היו קרים. מקווה חם, טושים, מים, מה, איפה היה דברים כאלה? תגידו לי, אין דברים כאלה. אנשים כאלה אומרים, לא, לא, אשתי לוחת למקווה, היא מתקלחת. חשבתי שאתה באמת חיים אישה שלא מתקלחת. מה, בול? מה זה תשובות המטובשות האלה? מה, מקלחת תעזור? לא יעזור כלום. אם הקדוש ברוך הוא אמר, אך מעיין ובו מקווה מים יהיה טהור, אך רק מעיין ובו מקווה מים. מקווה 40 סאה, מאיפה אני יודע שזה 40 סאה? זה הלכה למשה מסיני. שיעורין חציצין וחיצין, הלכה למשה מסיני. אתה יכול לבוא לערער על זה? אתה יכול לבוא לפתוח את הפה שלך? תעקוב אחרי כל האימהות שלך, אימא של אימא של אימא של אימא של אימא של אימא שלך, עד משה רבנו, כולם טבלו במקווה. פתאום בא הדור שלנו, זה לא נקי. מה אתם מבלבלים לי את השכל? ג'קוזי, מישהו יודע, רבותי, חשבו את זה, שחשבו את ג'קוזי. פעם דיבר איתי אחד שעובד בג'קוזי ועובד במשאבות, אומר לי הרב, אם אנשים יודעים את הסוגים של החיידקים שיש בתוך ג'קוזי, לא היה אחד שאני נכנס בפנים. אנשים חסים בפנים, מתבשלים לאט לאט. תראי לי, אתה יודע בתוך מה אתה יושב, אח שלי, בצוער או תחת, ואתה יושב בפנים, אולי איזה ג'קוזי, אחי, חבר לך על הזמן. אתה יודע איזה חיידקים היה לך בפנים? כל פעם שיצאת מג'קוזי דבריך גומל, בן אדם. הוא הולך לצימר 700 מיליון אישי בפנים, נראה לך שבעל הצימר החליף מים? אתה נפלת על השכל שלך? הוא עולה לו כסף, אנשים, הוא מסתכל, מה אכפת לו? תתבול מצדו בג'ורה, מעניין את הסבתא שלו, תשלם כסף. רבותיי, בואו תתחילו להתבונן, אנשים עובדים עלינו בעיניים. אני רוצה לעבוד את השם. אני רוצה לעבוד את השם, אני רוצה להגיע לשמיים, אני רוצה להגיע לשמיים שלם, שלא יהיה עליי כתם. אוי לו לאדם שעולה לשמיים, אוי ואבוי, לאדם מסכן, אני אומר לכם רחמים. אתה שומע אנשים נפטרים, מר מינן, האמינו לי, אני אומר לכם על זה שהוא מת. מת, מת, צריכים למות בסוף. שלמה המלך אומר, אל תבכו למת. פחות תבכו להולך. שואלים חזן, מה זה? אל תבכו למת, ואל תנודו לו, פחות תבכו להולך. אומרים חזן, מה אתה בוכה על מת? מת, מת, צריכים למות. פחות תבכו להולך בלי תורה, בלי בנים שעוסקים בתורה, בלי מצוות, על זה תבכה. על מה אתה בוכה? רבותיי, לראות אדם שהיה בעולם הזה ומת, בלי כלום, בלי תורה, בלי יראת שמיים, מחילולי שבת, רבותיי, צריך לצרוח על זה. הוא מסכן, הוא אומלל, הוא נכשל בשליחות שלו, הוא אדם מסכן, הוא יגיע לשמיים, רבותיי, אתם יודעים, היה פעם, מי זה היה? אני סבא מנובארדוק, אני לא זוכר, אולי זה היה הוא, אני לא זוכר. הוא היה מאוד מאוד חלוש, והיה בעיר שלו איזה כתב עיתונות יהודי, שנהיה מהמשכילים, שונאי תורה, שמאלן כזה, כל היום היה כותב כתבי נאצה על התורה ועל החכמים. וואו, מה שהוא היה כותב זה היה נורא והיום. יום אחד, האיש הזה התפגר, מת, הלך לעולמו, הלך לעזאזל. זה היה יום שישי. הרב תמיד היה מאוד שמח, אבל שהוא היה חלוש בשבת, היה לו שמחה גדולה על הפנים. איך שסיפרו לרב את זה, הרב התחיל לבכות. בשבת, כל השבת ראו את הרב שעננה על פניו. זה שבת אחד התלמידים העיז וניגש, אומר, כבוד הרב, אני לא מבין, מה אתה? חבל שלא מת לפני זה. מה אתה? בעבוד רשעים רינה, טוב שמת, תראה איזה בן אדם מנובל, מה היה עושה צחוק מהתורה? אמר להם הרב, כן. אני שומע מה אתם אומרים, אבל אתם לא חושבים כמו שאני חושב. יודעים על מה אני חושב? אני חושב על הבושה של האיש הזה, שהוא מת. איזה סתירת לחי הוא קיבל בפנים שלו שהוא מת. שהוא פתאום ראה שהוא בז למה, לדבר הכי אמיתי. שהוא בז לחיים שלו, לתורה ששייכת לו, לחיים שלו, לקשר שלו עם הבורא. הוא פתאום רואה שהקדוש ברוך הוא קיים, ושמו קיים, וכיסאו נכון, מלכותו ואמונתו לעד קיימת, ודבריו חיים וקיימים לעולם ולעולם ועולמים. האיש הזה אומלל. אני חשבתי איך הוא נפגש עם השם עכשיו, לא הפסקתי לבכות, ואני עכשיו כל השבת עם המחשבה הזאת שהולכת איתי. תחשבו על זה, רבותיי. מת, מת! מה? לא חושב שנשארים פה? מה זה מת? זה מעבר. העולם הזה פרוזור, העולם פה תכלית, זה כמו בן אדם התפטר מהעבודה, התפטר, הלך למקום אחר. היה פה, עכשיו הוא למעלה, הוא לא נעלם, הוא נשאר בן אדם, אתה אף אחד לא מת מהחיים האלה, לא מתים. לא מתים, רבותיי, זה החלפת מעבר ממקום למקום. אבל שמה?
שם זה כבר כללי משחק אחרים לגמרי. רבי יוחנן, כשנפטר, לפני שנפטר, באו תלמידיו לבקרו וראו אותו בוכה. אמרו לו, רבנו, מה אתה בוכה? עמוד הימיני, נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק, תגיד לי, אתה בוכה? אח שלי, אני גמור. וואו, אני מת עכשיו, חושב רק על הנס והרוג אחרי זה, אחי. שתבח שמול, שנה שקט מהכיפור. עד שנה הבאה, שתבח שם החופש. כמה מעבולים אנחנו, אני שמח ביום הזה, אתם לא מבינים. אני כואב לי שהוא נגמר. עם הצום, עם... אני כואב לי שהוא נגמר, אני אומר לכם את האמת. הכיף הזה של התפילה, הכיף הזה של הקרבת... אפשר לתאר את זה. חז"ל אומרים, לא ימים טובים לישראל כמו ט"ו באב ויום הכיפורים. זה יום של גן עדן. זה המיוחד בו. גם אפילו שלא תאכל ולא תשתה ולא... ועם כל זה, וואו, איזה מילוי פנימי שאי אפשר לתאר אותו. אי אפשר לתאר אותו. אז בתפילת נעילה אנשים כבר מתחילים להיות גמורים. אז מה צריך לעשות? הרב צריך לעמוד ולתת מוסר ולעורר אותם. חבר'ה, ידעו לכם, עכשיו שעת החתימה. אומר הבן איש חי עליו ושלום, אני סיפרתי לכם הרבה פעמים את המשל הזה, ועכשיו הוא קשור אלינו ואני אספר אותו עוד דבר. משל למה הדבר דומה? היה פעם איזה שני מלאכים, מלך של מדינה אחת, פלונית, ומלך של מדינה שנייה, והנה המלאכים נועדו יחדיו. יושבים ביחד, מדברים על הא ועל דא, כל אחד מספר על ההצלחות שלו, על הצבא שלו, על הגיבורים שלו, על... והנה המלך אלפונסו אומר למלך ריצ'רד, ריצ'רד, אתה יודע, יש לי גיבור? חבל לך על הזמן. מפלצת, מג'יסטה, זה אין דברים כאלה, זה מקרר המנה 4 פעמים, לרוחב ולגובה. אם הוא תופס מישהו, הוא תוך שנייה עושה לו על הארץ תישן וחיי צעד תחיה. זהו, אוי ואבוי, זה במכה הראשונה זה מוות, ובמכה השנייה זה כבר התעללות בגביעה. בוא הנה, זה משהו מפלצת, זה מכונת הרג, זה קילר. אלא אתה מבלבל את המוח, יש לי גיבור, לא שמן ולא גבוה, כזה קטן, אבל וואלה ברוסלי, זריז, זינוקים שלו זה 3 מטר, נותן בעיטה לבן אדם תוך הפנים שלו. כמה שיהיה גדול, זה קונג פו אחי. אתה יודע מה השיטה של הקונג פו? קונג פו זה להשתמש בכוח של היריב. כמה שהוא יותר חזק, הוא יקה את עצמו יותר חזק. אני משתמש בכוח שלו. אתה עושה כבלבל את המוח. אתה מבלבל, זה אחד כזה. בשבילו זה כמו כיסא עם שיניים, זה הגיבור שלך. מה אתה? נקי איתו את השם. אמר לה, אדוני, אל יתהלל חוגר כמפתח. אתם יודעים מה פירוש המילולי? אל יתהלל חוגר כמפתח? אומר רש"י, אל יתהלל חוגר כמפתח. אדם שהולך למלחמה הוא חוגר את החרב. חגור חרבך על ירך גיבור. חוגר, שם את החרב ויצא למלחמה. מפתח, זה אחד שפותח את החרב, את החגורה אחרי המלחמה. זאת אומרת, אל תתעלה לפני המלחמה, כל עוד לא פתחת את החרב וחזרת המלחמה. מה מי אמר לך שתחזור בינן? אל תשחק אותה, כאילו כבר סיימת. בוא נראה. הוא אומר לו, אדוני, זה שווה התערבות. שני מלאכים מתערבים, זה לא על 50 שקל או על 5,000 שקל. זה על 500 מיליון. התערבות. המלך ניגש לגיבור שלו, אומר לו, תשמע, אם אתה תפספס בתחרות הזאת, אני מרסק אותך. והשני אומר גם כן, תיזהר. רבותיי, מגיעים ליום המיועד, מכריזים לכולם, רבותיי, יש פה מלחמה בין שני שברים. אחד ענק, חזק, מוצק, בלתי מנוצח, והשני זריז כמו הרוח. מי יכול לעמוד מולו? שניהם ילחמו. עומד השופט ומכריז. רבותיי, שני היריבים האלה ילחמו אחד בשני עד מוות. אבל הניצחון יהיה כשהאחד יצליח להרים את חברו, להרים אותו, ולהכניס אותו לתוך הבור, כאן הוא ניצח. טוב, שני המלכים יושבים, חוככים את ידיהם ונמצאים במתח, בואו נראה מה יהיה. המלך עם הענק הזה, כמה שהוא גדול, עדיין מפחד, שמע, הוא מהיר, לך תדע, אולי יעשה לו איזה תכסיס, יפרק לי אותו. בואי נעשה, חתיכת גם פדיחה, ליד כולם, וגם כסף. והשני, שמע, שלי זריז, אבל וואלה, תראה, היא מלא. הוא עומד, זה עומד לידו, זה נראה כאילו פיל ונמלה. בואי נעשה, אם הוא דורך עליו, נראה, אין ביטוח.
אין מה לעשות איתו. קיצור, שניהם יושבים ושניהם מעורערים ושתיהם, כן, לא יודעים מה יהיה. מלחקים, מצפים לבאות. השופט הכריז כללי המשחק, נתן יריה באוויר, ורבותיי מתחילים להיאבק. השמן הזה היה גם לא רק שמן, גם חכם. הוא ראה שזה שעומד מולו הוא זריז. מה הוא עשה? עשה את עצמו, נלחם איתו. היו כמה שהיה קטן, היה חזק. נתן לו, עכשיו הם היו רחוקים מהבור, בכוונה הוא התרחק מהבור, התרחק, ונלחמו, ופתאום זה עשה איזה סיבובי, תפס את השמן הזה הענק, הרים אותו, והולך לכיוון הבור. והוא שוכב למעלה, לא זז. הוא לוקח אותו, והמלך שלו, של הגדבור הגדול הזה, צועק לו, יבח שמך, מה אתה יושב? תקום! אותו מוציא סיגריה, עושה עיגולים, יבח שמך, אני ארוג אותך, תזוז! זה הוא הולך, מתעייף, מגיע עד ליד הבור. איך שהוא הגיע ליד הבור, השמן הזה עושה ככה. מעיף את הסיגריה, מזנק מעל הקטנצ'יק הזה, שהוא כבר מרוסק, עייף. הוא נח לו למעלה עם סיגריה, תפס אותו, שם אותו בתוך הבור. אתה התעייפת ואני נחתי. אומר הבן איש חי, זה המשל, והנמשל. יצר הרע ייתן לך לעבוד באלול. יצר הרע ייתן לך לעבוד בראש שנה ועשרת ימי תשובה, בכיפור אפילו. כשתגיע לחתימה הוא יעשה אותך עייף, יכניס לך לתוך הבור. כשתגיע לבומבה ששם צריך לתת את כל הכוח, שם הוא ירדים אותך. רבותיי, תדעו לכם, יצר הרע הוא אלוף, הוא יודע לתפוס את הזמנים הכי טובים ולתת לך זריקת אדמה. רבותיי, חודש אלול, יצר הרע ייתן לך זריקות הרדמה הכי גדולות שיש לו. לא כמו כל השנה, הוא נותן לך מינון, ולפעמים אתה הולך לרופא שיניים, מכניס לך את הזריקה. אתה מרגיש את המחת העולם, מגיע לך עד פה. הוא מתחיל ללחוץ. טוב, תגמור כבר, נעל עבוק. אומר לך, רגע, זה טיפול לא רציני, צריך עוד אחד. מה עוד אחד עכשיו? בוא נראה, לא, עוד חצי. לא, תערוג אותי וזהו. מה אתה מזריק? מה אני פיל? קיצר, רבותיי, מזריק לך, לפעמים כל כך זה רדום, זה, בפרט שזה למעלה, פתאום תורג גם את העין, אתה לא יכול להפעף. נרדם העין, נרדם הלשון, נרדם השפתיים, נרדם כל הלחיים. אתה מדבר, מה קורה? רוצה לשתות? נשפח לך המים מהצד. אתה מרגיש כולך מחרבת כזה עקום? מה חייס מהרופא הזה? ואתה יצר רע בחודש אלול, הוא לא נותן לך את המינון הנמוך. הוא דופק 8 זריקות. נחת נשן, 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 נשן! מה אם שרים לך שם הבן אדם עליך נרדם? מה זה מה לך נרדם? אני עייף. מה לך נרדם כאלה? עייף! אני מזהיר לך, אל תהיה עייף, כי תצא למלחמה. אם אתה תצא, הוא נתנו השם אלוהיך בידיך. רבותיי, אוי ואבוי לו אותו אחד שנרדם בקרב. אוי לא, אני לא מקנא בו. אוי לו לאותו שומר שנרדם בקרב. אוי להם לאותם אנשים, רבותיי, תראו, אני אתן לכם רק דוגמה מזעזעת שקרתה זה רק השבת הזאת. אנשים מדומיינים, חושבים שהערבים חברים שלהם, נכנסים לחווארה בשביל לשטוף אוטו. אבא ובן שניהם הולכים לעולמם. על מה? אתה מאמין באויב שלך? תגיד, אתה מטורף? רבותיי, שאתה עובר ליד חווארה, עובר שם גם בלי לעשות 72 דקות, צריך לבר לך גומל שעברת שם רק. כי זה נקרא מקום סכנה. אתה נכנס לי לשטוף אוטו? מה אתה עושה? לא, השמאלנים אמרו שהם חברים שלנו. אז שהשמאלנים ייכנסו. אני מזמין כל שמאלן, ניכנס לשם. אני רוצה לראות אותו גבר שיצא החוצה. לא, לא, אני שמאלן. שמאלן, קח שתיים. מה אתה מבלבל את השכל? אויב? צריך להגדיר אותו. אויב. אויב צריך למות. אויב צריך למות. התורה אומרת, כי תצא למלחמה על אויביך. שואלים חזל, מה זה מלחמה על אויביך? מישהו שיוצא למלחמה על חברים שלו? המילה על אויביך מיותרת, לא? אומרת הגמרא על אויביך, רוצה ללמוד לך התורה, תדע שהוא אויב. שאם אתה, הוא נפל בידך, אל תרחם עליו, תהרוג אותו. כי אם לא, הוא יהרוג אותך. עם אויב לא משחקים. אויב הורגים. שיהיה ברור לכל אחד. אויב הורגים. אויב לא מלטפים. אויב לא מחנחנים, אויב הורגים. מי שאויב,
הוא רוצה להרוג אותך. הבא להורגך, השכם להורגו. יצר הרע, רבותיי, זה אויב למי שעדיין לא הבין. אותו אחד שנראה כחבר שלך, בוא תהנה. דע לך זה, הולך להרוג אותך. אומרים חז"ל, הוא מלאך המוות, הוא יצר הרע, הוא השטן. אותו אחד, הוא כל פעם רק מחליף בגדים. יורד, הוא מסתין, עולה, הוא מקטרג. הוא לא ככה, תוכח אותך לעשות עבירה, אותו רגע הוא עולה למעלה לשמיים. בנו שלום, ראית מה הוא עשה? אולי, תגיד, אתה לא מתבייש? מה, אתה היית איתי? זה שוכן כפול. בטח. בטח. אומר הבעל שם טוב הקדוש, תקשיבו טוב, זה מביא. אומר הבעל שם טוב הקדוש, תראו, יש תכונה שאדם שחוטא אחרי העבירה, רשעים מלאים חרטות, נכון? פתאום אחרי העבירה הוא מרגיש איזה צער כזה, איזה עירור תשובה כזה, שבוא נעשה תם, מה עשיתי? מה עשיתי? מה השטות הזו? מה העבירה הזו? מאיפה זה בא? שואל הבעל שם טוב. מה, מעבירה הרי צריך להיוולד, מתוך עבירה צריך להיוולד רק רע. עבירה גוררת עבירה, היא לא גוררת מצווה. איך זה נגרר לי פה כתוצאה מעבירה, עירור תשובה? לא אמיתי. אתם יודעים מה עונה הבעל שם טוב? אני אגיד לך ממה זה נהיה. כי באותו רגע שחטאת, היצר הרע היה איתך. אחרי שחטאת, הוא פשוט הלך רגע למעלה להנשין עליך, ועכשיו אתה שנייה אחת בלי יצר הרע. ובשנייה הזו שאתה בלי יצר הרע, נהיה לך עירור תשובה. אתם הבנתם את זה? הוא לא עוזר. הוא לא יירגע עד שירות חנית, מבחינה רוחנית וגם גשמית. אם אנחנו רבותיי נהיה חכמים ונדע להשיב מלחמה שערה, להיות לוחמים אמיתיים ללא חת, אויב הורגים. יצר הרע, אני צריך לדעת, זה אויב שלי ואסור לי לשתף איתו פעולה כלל ועיקר. וכל המחשבות שיצר הרע נותן לך לחשוב שאולי אתה חכם, תדע לך שאתה טיפש הכי גדול בעולם. בסופו של דבר זה יתגלה לך. עכשיו אתה חושב שצריך חכם. אני פגשתי אנשים, באיזה מגוונים. הרב, אני אעשה את זה. אני אומר לו, לא טוב. תדאג, אמר הדג, יש לי עורך דין קריש. בסדר, אח שלי, בוא נראה אותך. בסופו של דבר אתה פוגש אותו שבור ורצוץ. אתה לא יודע מה קרה לי. אבל אמרתי לך. אבל הזהרתי אותך. על אותו רגע אני מתדבר. בן אדם אחוז ריצת אמוק. הוא בתוך הבועה והדמיון שלו, והוא בטוח שהוא הולך. תגיד לי, אתה בסדר? מה, אתה חושב שאתה חכם גדול? תסתכל על ההיסטוריה, תעקוב ותסתכל, ותראה את האנשים שהם חכמים בעיני עצמם. שלמה המלך אומר, החכם בעיניו כסיל טוב ממנו. מי שחושב שהוא חכם בעיני עצמו, כסיל יותר טוב ממנו. מציעים לך, מייעצים לך, אומרים לך לא כדאי, תקשיב. לא תחשב שאתה חכם גדול. למה? אני מכיר איזה אדם אחד. לא משנה. לא אגיד לכם לא שמות ולא כלום. יום אחד הוא נסע לרוסיה. פגש שם גויה. היה לו מלא כסף. מלא כסף. בזמנו יכל לקנות בית וחצי. פגש אותה, הלך איתה, דיבר איתה, התאהב בה, הביא אותה, לקח אותה. אדם דתי, חרדי, לא נורא, אני אגייר אותה. אמרתי, אתה תגייר אותה? אמרתי, כן, גם יהושע גייר את אחאב. פששט, כדאנו הגיע. הוא נהיה יהושע והיא אחאב. חזק וברוך. תגידי, אפשר לגייר גויה על דעת שהיא רוצה להתחתן עם יהודי? אין זה גיור כזה. גיור כזה לא מתקבל בחיים. היא רוצה להתגייר בך? היא לא רוצה כלום. אמרתי לו, תדע לך, אני אגיד לך את הפסוק שאמרו חז"ל. שמע ממני, ברח ממנה. ברח! היא רק תגמול לך את הכסף. כתוב בפסוק ככה, בעד אישה זונה, עד כיכר לחם. אדם בגלל אישה זונה יכול לאבד כל הכסף שלו עד שיהיה לו, לא יהיה כסף לקנות לחם. אתה חושב שטעיתי? הוא השקיע בה את כל הכסף שלו. הוא היה שולח לה טונות, הבטיח להתחתן איתו, אחרי שהיא גמרה לו את הכסף, היא נעלמה. הוא עבד כל החיים שלו ולא נשאר לו שקל אחד. הרב! פנו וודצ'ק, הרב! מה אתה בא אליי עכשיו? אין לך שכל? דיברו איתך, אבל היית בתוך הבועה שלך. תקשיב! מדברים אליך, מסבירים לך, אנשים שיש להם ניסיון בחיים, לא ניסיון של יום יומיים, לא ניסיון של עצמם אלא של הרבה אחרים, לא ניסיון של עצמם אלא של דורות אחורה שלמדתי אותם בתוך התורה. אני נותן לך עצה, תיקח אותה, אל תהיה חכמולוג. תפסיק!
כל אחד חושב שהוא מבין, באה תורה ואומרת, תדע לך, אם תוצא למלחמה, אתה רואה שיש יפה תואר, חשקת בה, לקחת לך לישש, יש דינים שלמים של השתפה תואר, אמרה מסכת קידושין, לא ניכנס לזה, אבל דבר אחד, תורה אומרת, אם תשאל אותי, אל תיקח אותה. אני אעשה לך את כל הפטנטים, כדי שכשתביאו אותה, ויהיה לך יצר רע, לקחת אותה, הקדוש ברוך הוא לא, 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 לא מביא לאדם ניסיון שלא יכול לעמוד בו, אתה רוצה כך. אבל אם תשאל אותי, אל תיקח. תביא אותה הביתה, עבד לכם תראה, וגילך את ראשה. תעשה קצ'ל, קרחת כל המוח שלה. ועשתה את ציפורניה. והסירה את סמינת שביה מעלה, שזה בגדים יפים. וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירחמים. מי זה אביה ואמה? זה עבודה זרה. ואחר כן, נכנס הביתה, רואה אותה בוכה, עם קרחת, עם שערות, עם זה. נראית כמו איזה לא יודע מה. מי זה? יאללה, המכשפה הזאת, מחשמה, שתלך מפה כבר. להמאיס אותה בעיניך. אומרת התורה, אבל תדע לך, אם אתה תתחתן איתה, אתה יודע מה יהיה? התוצאה תהיה כי יהיה לאיש בן סורר ומורה. יצא לך ממנה בן סורר ומורה. דוד המלך היה לו אישה אשת יפת תואר, ויצא לו ממנה בן סורר ומורה, קראו לו אבשלום. אתה רוצה? כך. אבל אחריות לתוצאות זה שלך, אומר הקדוש ברוך הוא. יהיה בן סורר ומורה. אחרי שהבן סורר ומורה מה הוא? זולל וסובנו שאומר כל אביו וכל אמו וישרוד ולשמע להם. מה צריך לעשות? להביא אותו לזקני עירו ולשאר המקומו ולהגיד להם, בנינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובב. הורגמו כל אנשי עירו באבנים ומתו וירתה הרע מישראל. אוקיי. זאת אומרת שהילד הזה ימות. יבוא האבא ויגיד, אז מה אם הוא סורר ומורה? מסכן, כולה אכל קצת, מה? תרתימר בשר ושתה חצי לוג יין האיטלקי. זה לא הרבה. כמה זה חצי לוג יין? כמה זה חצי לוג? אבל אתה לוג, רביעית הלוג, מה זה? זה מה שאנחנו עושים בשבת קידוש, 80 גרם. חצי לוג יין, זה 120 גרם, 180, 160 גרם יין. נורא והיום, כל יום הוא שתן, מה קרה? אחד בשר קורא? אמרה תורה לבן סורר ומורה, מותר וימות זכאי ואל ימות חייו. למה אם כל יום הוא רגיל בזה, והוא לא שומע לכל אביו ואמו, זה התחלת הדרך שלו להיות בסוף אחד שרוצה לבלוע את העולם הזה. לסוף אינו מוצא לימודו, אין לו כסף להשיג את מה שהוא רוצה, עומד ומלסתם את הבריות. הוא יהרוג אנשים. ובסופו של דבר יקרה, יצטרכו להרוג אותו אז, כי הוא יהרוג אנשים. מוטב ימות עכשיו זכאי ולא ימות אחר כך חייה. התורה רואה את הסוף שלו. בן סורר מורה נהרג על שם סופו, עכשיו לא מגיע לו מוות. אבל התורה גזרה עליו מוות עכשיו. דברים נראים ככה, מה עשיתי? הלו, תראה לאן זה יגרור אותך. אנשים יושבים ושותים, מתרגל לשתות כל יום, שותה, שותה אלכוהול. תגיד, אתה יודע לאן זה יביא לך? זה יפרק לך את הבית, זה יפרק לך את החיים, זה יפרק לך את הצורה, אתה תהפך להיות פרא אדם. כי אתה תרצה את לימודך ולא תמצא, וזה וכו', אתה מאבד את עצמך לדעת. סמים, כל הדברים הללו, זה חורבן. מה יגיד האבא? אני לא אסגיר אותו לבית הדין. מסכן, אני לא אגיד להם כלום. מה אומרת התורה? אל תדאג. הוא יגיע לשם גם בלעדיך, אחרי פרשה, אחרי זה מה כתוב? כי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת ותלית אותו על עץ. אומר רשי, זה אותו אחד שחיפה על הבן שלו, הוא בסוף יהרג בדרך אחרת. אם היה לך זכות, הוא היה נהרג זכאי, בגללך הוא נהרג חייו. אם הוא היה נהרג זכאי שהוא היה קטן, כשהיה בן סורר מורה, הוא עולה ישר לגן עדן. אבל אתה השארת אותו לחטוא ולמות חייו וללכת מסכן בצורה לא נכונה. רבותיי, אדם חושב שהוא חכמלות. האמינו לי רבותיי, החכמולוגים נגמרו מזמן. איך שהם התחילו, הם נגמרו. כל אחד שחושב שהוא חכם בעיניו והוא לא מתייעץ, הוא אומלל. כי הוא בסוף ניצב לפני שוקת שבורה. תלמד להתבונן. חודש אלול, רבותיי, זה זמן של התבוננות. לא משנה מי אתה ומה אתה. כל אחד מניסיונותיו הוא. תדע לך, אח שלי, אחותי, לא משנה מי אתה ומי את. בין כמה אתה, באיזה גיל אתה, באיזה התמודדויות אתה נמצא. כל אחד והחבילה שלו וההתמודדויות שלו. אבל אל תשכח בתוך ההתמודדויות שיש את הבורא יתברך בעולם. והוא איתך. הוא רוצה לעזור לך. הוא רוצה לתת לך יד ולהעלות אותך מתוך החורבן שאתה נמצא בו. תושיט לו את היד. שובו אליי ואשובה עליכם. תושיטו לי יד, אני ארים אתכם. ואז עם ישראל אומרים לקדוש ברוך הוא, השיבנו השם אליך ונשוב וחדש ימינו כקדם. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי. לתפוס את הימים הללו, לנצל אותם. אתה אומר סליחות, אל תגיד סליחות. סליחות לא אומרים. תבקש סליחה. תבקש אותה. תרגיש שאתה לא בסדר. אשמנו, בגדנו. תגיד, אתה יודע מה זה המילה הזאת, אשמנו? אתה בא להודות באשמה.
איך ניגשים להודות באשמה? תגידו לי. עם ראש למטה, שבורים ורצוצים. אנשים באים, שם לבגד נגזל נדון. אוי זה, מה? דפקתי על הלב, מה אתה רוצה? מה, לא אמרתי מה שכתוב? לא צריך להגיד מה שכתוב, אח שלי, צריך לחיות את מה שכתוב. בגדנו, אתם יודעים מה זה להגיד את המילה בגדנו? אתה בא ומודה על בגידה. אתם חושבים על זה? היית צריך למות באותו רגע. אנשים, תבכה, לפחות תוציא דמעה אחת, לפחות תעשה כל שלבך, תראה שאתה מתחרט. איך אמר לי פעם מישהו, כבוד הרם, אגיד לך את האמת, משהו אחד צלדתים, אני מאוד אוהב, אני מת על השיר הזה. חתנו, איזה שיר זה, חבל על הזמן. הוא מת על השיר הזה. תראו לעצמכם, אחד יגיע לבית המשפט, בא לשופט, חתתי, עביתי ופשעתי, עשיתי שוד, גנבתי מהברינגס. מה אתה אומר? אדוני השופט, איך אני? איך אתה? אז פני. אתה ניתן לך עוד תוספת על הביזוי בית משפט, מה שאתה עשית. מה זה הדבר הזה? אתה שמח? יש לנו מנגינות. אמורות לשבור לך את הלב. לא עכשיו ולבוא ולהגיד לי, זה שיר. שיר זה בלי לא. אבל כל אחד, אתם יודעים, היה פעם איזה מישהו, סיפור ידוע. היה פעם איזה ילד אחד שהלך לבית ספר. ובסוף השנה הוא בביא לאבא שלו את התעודה. והאבא חמור סבר מסתכל, מספיק, מספיק, מספיק. בלה משהו, מילה אחת טובה, אין. ומספיק, מספיק, מספיק. בסוף הוא רואה זמרה מצוין. איך שהוא הגיע לזמרה מצוין, זמרה מצוין! אבא, לקט שם משהו אחד שם, אתה מרביץ לי, אמר להם, כזה תעודה, אתה מסוגל עוד לשיר עינה על אבא שלך. זמרה. תגידו לי, עם כזאת תעודה, איך שאנחנו נראים, אתה עוד שר? לפחות תשבור את לבך ותרגיש, רבותיי, סליחות לא אומרים, סליחות מבקשים. כדלים וחרשים דפקנו דלתך. דלתך דפקנו רחום וחנון. מלפניך רקם אל תשיבנו. אבוא כי אני שואל על פתח, אני בא בתחנונים, אני לא יודע אפילו איך לגשת, ריבונו של עולם, אין לנו פה להשיב ולא מצח להרים ראש. להרגיש בסליחות שאני באמת מתחרט, אני רוצה להיות מישהו אחר, אני רוצה לשנות דרך. רבותיי, כל אחד ואחת מאיתנו, לא משנה מי אתה, מה אתה, בן כמה אתה, תהיה גם בן 90, זה לא משנה. כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. רבותיי, וכדאי לתקן. לא רק אפשר, כדאי לתקן. שכאלה, יש לו אוטו מקולקל, אומר, יאללה, לא אכפת לי, אני לא מתקן. אל תקן. אם זה לא דברים בטיחותיים, אל תקן. מצידי תיסע, תעשה מה שאתה רוצה. אח שלי, זה הנשמה שלך. כל זמן שהנר דולק, הנשמה דולקת בקרבך, אתה חי, שמע לי, אח שלי. לי? מי אני? שמע למשה רבנו. שמע לשלמה המלך. שמע לכל חכמי ישראל בכל הדורות. שמע לבורא יתברך. שמע, הוא מדבר איתך. תצא אל המלחמה, אני כבר אתנה אותו בידך, רק תראה שאתה רוצה. לפעמים אדם אומר, אני לא מסוגל לחזור בתשובה. וואלה, תסתכל עליי, אני לא מסוגל לחזור בתשובה. אני לא מסוגל, תסתכל עליי, אני לא מסוגל. אני אומר לך את האמת, הוא צודק. אבל הוא טועה. אתם יודעים מה הוא טועה? אם התשובה הייתה תלויה בך, אתה צודק. אבל תדעו לכם, רבותיי, שאדם לא מבין, תשובה באמת זה משהו מעל הטבע. ואומר רבנו יונה בשער הראשון שלו של שערי תשובה, כי יעזור השם מתברך לשווים אשר אין יד טבעם משגת לשוב. שומעים מה שאני אומר? מסתה הצד הטבע הוא לא יכול לחזור בתשובה. אין הוא שטוף בעבירה הזאת עד השמיים. אבל השם יעזור לך וירפא לך, הרפא משובתם, את התשובה שלך אני ארפא. אני אתן לך כוח. אני תמיד שאני מדבר על הדברים האלו, בזה אני מסיים. אני תמיד מדבר, עולה וניצב הדמותו של הרב אורי זוהר עליו השלום מול עיניים. האם הוא היה מעמיד בעצמו פעם לאן הוא יגיע? בחלומות בלילה. אין סיכוי אחד למיליון, וואלה תראה איך אדם נראה, וואלה אם הוא ישמור שבת זה יהיה משהו גדול. להגיע להיות כזה תלמיד חכם וכזה יראה השם, מי מאמין? גם הוא לא האמין. אבל כשאתה נותן את השאלה שלך, והקדוש ברוך הוא נותן את שאלו, גם השמיים הם לא עקבו לאן אתה יכול לענות. שהקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה באמת רבותיי לקיים את התורה, לקיים את המצוות, לשמור, למלא את החודש הזה בתורה ביראת שמיים, בתשובה שלמה, נזכה להגיע ככה. עם הרבה כוח לראש השנה וכיפור, שבעולם יגזור על כל עם ישראל גזרות טובות בכל מקום שהם בארץ ובעולם כולו, יבטל מעלינו בכל עם ישראל בכל מקום שהם גזרות קשות ורעות, תזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. רבותיי, אני עוד הפעם חוזר, חודש אלול, רבותיי, הספר תומר דבורה.